סיגל אבירם. שלום, תמי ליבוביץ' לנטוס. אז קודם כל, איך אומרים בעברית? מברוק. תודה. על הספר החדש, אנחנו, אני רוצה להראות אותו, הספר, איך הוא נקרא? IBL Code, International Business Language Code, או בעברית, שפת העסקים הבינלאומית. שפת העסקים הבינלאומית, אני חייב לציין ספר עד כרך 1,000 עמודים, שבעצם ממצא איזה מין סיכום של העבודה רבת השנים שלך בתחום הזה של, איך נקרא לזה? תחום של, איך קוד התדמית, התקשורת, ניהול התדמית העסקית, התקשורתית, השיווקית, והעסקים. נימוסים, הליכות, איך מתלבשים, איך, ואת בעיקר מדריכה דיפלומטים, איך להופיע, אנשי עסקים, וכולי וכולי. עכשיו, למה דווקא עכשיו החלטת להוציא את הספר הזה? סיימתי אותו אחרי 4 שנים. 4 שנות כתיבה, 1,000 עמודים. זו עבודה לא פשוטה. סקירה של כל מיני שיטות ורעיונות, שבעצם לקראתי את כל הנושאים, מה קרה בעולם היום, שבעצם היום לא מספיק להיות איש עסקים טוב, נחרץ, מבריק. עולם העסקים היום הוא דינמי, תחרותי מאוד. ראיתם פה דברים מעניינים, אבל יחד עם זה הוא סיפוק צרכי מיידי ומהיר, אבל אמין, אמינות. וכל הספר דן, אנחנו עושים עסקים עם אנשים, לא לשפוח, ולא תאבד את הזהות האישית. אתה הוא המסר, תראה, אני הסתכלתי פה מי היה, רמי לוי, זה להוריד את הכובע, לראות איזה אדם מדהים. איזה עסק הוא עשה בעשר אצבעות. אבל הוא בא, זה בא משהו ממנו, שבנוסף לעסקים, יש פה משהו מדהים. יש פה את הערך המוסף האנושי, נכון? וזה מה שאומר עכשיו, זו שפה בינלאומית, כי זה נכון, גלובלית, בכל העולם. העולם היום הפך להיות בעצם שטוח, גלובלי. כפר גלובלי, שכולם מכירים את כולם, והספר הזה לא רק כתוב לישראלי, זה כתוב לאיש העסקים, ש... איך הישראלים, אם היית צריכה לדרג את הישראלים אותנו, אנשי עסקים, הפוליטיקאים, בתוך הקוד, בתוך השפה הזאת, איזה מקום אנחנו? מקום טוב באמצע, או שאנחנו לא יודעים? אני חושבת שאנחנו מבחינת עסקים מבריקים, אין אחד שלא רוצה לעשות עסקים עם ישראלי. חסר לנו תרבות, דיבור, סגנון, תרבות העסקים, לבוש, קישורי רוח, הופעה במדיה, כל הדברים האלה. אנחנו לא יודעים כי לא למדנו. מי הכי טובים? האמריקאים, הבריטים, עם הגינונים שלהם, היפנים, עם המסורת? אני לא רוצה את השמרנות האנגלית, ואני לא רוצה את אפילו הסינתטיות האמריקאיות לפעמים. אני רוצה להיות ישראלית, אבל לדעת את הדברים האלה ולהפנים אותם, ואני חושבת שאפשר לעשות דברים נפלאים. עכשיו, אנחנו פה בכנסת, בערוץ הכנסת, כן. ויש פה 120 ח"כים. יש לך איזשהו טיפ לתת לח"כים שלנו על התנהגות, על קוד התנהגותי? אני הייתי רוצה לתת להם את הסיביליטי. פתיחת המושב. סיביליטי של הכנסת, זאת אומרת האזרחות, התרבותיות של, של הכנסת. גם דן בשלושה תחומים, בתחום של ההופעה המכובדת, מבחינת לדעת להתלבש, לדעת לכבד, לדעת את כל הנושא התקשורתי, איך לדבר, סגנון דיבור, אני חושבת שצופים בהם. צעקות זה דבר לגיטימי. אין לי בעיה עם צעקות. אם לא יורדים לרמה וולגרית. אין לי בעיה, אני חושבת שהכעס הוא אמנות. אני חושבת שוויכוח הוא מפרה והוא יוצא מן הכלל, אבל צריך לדעת לעשות את זה. והתנהגות, קודם כל, אני רוצה כאזרחית לפתוח את הטלוויזיה ולראות מליאה מלאה, ולכבד, לכבד, לכבד אדם שמדבר, אבל גם שאותו נואם, שהוא ידע את הכללים, אם יש לו את 5 דקות, שהוא לא יגלוש, זה כבר נראה לי באמת, אני באמת עובדת עם כמה, את עובדת עם חברי כנסת ומלמדת אותם שאם יש לך 5 דקות, אל תגלוש, הרי לא קורה מצב שהח"כים שלנו לא גולשים. זה דבר פשוט נורא, אני חושבת, שאם יש לו את הנוכחות, אם הוא יודע לעמוד נכון, איך הוא יודע להציג את הנושא מרתק ומעניין, ולא רק להקריא, כי בין כל זה ילך לפרוטוקול, זה מה שחשוב לו, שהוא ידע להתייחס, שיהיה פידבק בין השומעים, וזה תלוי. אני טוענת שאם המסר שלך לא עבר, וזה אומר הספר, אם המסר שלך לא עבר, אתה אשם.
אז תודה רבה לך, תמי ליבוביץ' לנצות, ואנחנו נמשיך בדיון הזה באחת ההזדמנויות הקרובות. בשמחה. עד כאן להפעם, שלום לכולם ומועדים לשמחה.